אחד הדברים היפים בדמוקרטיה זה שכל אחד יכול להתמודד. המפלגות הקטנות מקבלות פחות או יותר מאות קולות בכל סבב בחירות, וכל אחת מהן מתפללת שהפעם זה יצליח והם יבחרו לכנסת. מצטרפים אלינו כעת נועם כוזר ממפלגת הפיראטים, קשה לפספס אותך כאן באולפן, זה עוד לא היה לנו. עורך דין מוש חוג'ה ממפלגת אנחנו, שלום. שלום וברכה. אורי דוד חי ממפלגת צו השעה. שלום. ורב החובל בשארה שליאן ממפלגת איחוד בני הברית. שלום. שלום, ערב טוב לכולכם. ערב מצוין. תגידו, למה אתם עושים את זה לעצמכם? הרי אתם יודעים שלא תיכנסו לכנסת. זו שאלה מצוינת, אבל אין לנו מה לבחור מבין הדברים הקיימים, ואנחנו מאמינים שצריך להיות יותר אפשרויות מהקיים. אם ימשיכו לבחור את אותם הדברים שוב ושוב, אז נגיע לאותם תוצאות. יפה שאמרת, דמוקרטיה, זאת לא דמוקרטיה, אין לנו דמוקרטיה. יש שלטון הרוב שנמצאים בפרלמנט בכנסת, והם עושים את החוק שלהם. לא נותנים לנו הזדמנות להתבטא. בגלל זה יש 170 מפלגות רשומות, ערביות. אתה רץ כבר פעם חמישית רצוף. ברוך השם, נרשמתי ונכנסתי 5, אולי כנס 6 ו-7. אבל תגידו, מוש, אני אשאל אותך, אתה לא מרגיש קצת לא נוח עם זה שבעצם אתם שורפים קולות במקום לסייע לגוש שאתם מאמינים בו, למפלגה שאתם מאמינים בה? עצם העניין הזה ששורפים קולות זה העיוות הכי גדול של המשטר, של שיטת הבחירות בישראל. כי במשטר דמוקרטי לא שורפים קולות ולא זורקים קולות לפח. ואצלנו, הפוליטיקאים שנמצאים בתוך המערכת בנו שיטה כזאת שמי שלא עובר את אחוז החסימה, זורקים את הקול שלו לפח, וככה הם מונעים ממפלגות חדשות להיכנס. אורי דוד חי, צו השעה, זה שם המפלגה שלך, ואתה רץ פעם ראשונה, קודם כל ברכות. תודה רבה. אתה עושה משהו בשביל שאנשים יבואו להצביע לך, או ש... בוודאי, אני עושה, מדבר עם אנשים, הולך ו... חוג בית, שתולה שלטים. כן, יש שלטים, גם על המוניות יש שלטים. על המוניות? איזה מוניות? מוניות... המיוחדות והשירות. תקשיבו, זה עולה הרבה כסף לרשום מפלגה. זה עלה לך כמה? בין 30... כמה כסף? 35,000. וואו. זה המון כסף. אין מה לעשות. רק פעם אחת. כל פעם נוספת זה חינם. יש מבצע. זה לא קצת לזרוק כסף לפח? אני שואלת באמת, כי תראו, אנחנו מעודדים את זה, כמובן שכל אחד שירצה יוכל להתמודד. העניין שאת מתחילים לדבר על הכסף, אז זה מאבדים. בכנסת האלו שמקבל כל חבר כנסת, מקבל 1,600,000 ומשהו, ואנחנו על חשבון הכיס שלנו מבזבזים. אז דברי איתם, האם צריכים לקבל כל הכסף הזה ולקבל כל הבמות השידור? אני, מחרימים אותי בתקשורת הערבית. לא מזכירים שיש מפלגה רביעית יורדת לבחירות. אנשים לא מצביעים כי נמאס להם, לא רוצים להצביע להם, אבל אין מישהו אחר. אבל תגידו, כמה קולות יש לכם? על הפיראטים, כמה היה לכם בחירות אחרונות? אנחנו בעיקר רוצים להשמיע קול, אנחנו לא גורפים כל כך הרבה קולות. כמה? 1,300 נראה לי, מה שזה. זה 1,300 קולות שהולכים לפח. אבל הבעיה היא שבשיטה, כי היום אין אפשרות לקולות חדשים להיכנס לכנסת, יש אחוז חסימה הכי גבוה מאז... מאז ומעולם. טוב, זה לא קשור. הבעיה שלכם היא לא אחוז החסימה, חברים. אנחנו אבל גם חושבים שאחוז החסימה, אם היו מבטלים אותו, אז זה גם היה מאפשר לאנשים, לא רק למפלגות הגדולות, לאנשים לבטא את מה שהם באמת מאמינים בו. תגיד, לכולכם יש מרצ'נדייז, כובע, חולצות? ואנחנו חלק מתנועה בינלאומית שקוראים לה פיראטים, ובכל מקום יש את הפילבוס. אגב, בגרמניה, בשוודיה, הם הצליחו להיכנס לפרלמנט. נכון, גם בצ'כיה הם בממשלה, כאן זה לא מצליח. אולי אני אגיד פה איזשהו משפט על המערכת שלנו, כי מערכת הבחירות שלנו חולה. ומה שמפלגת אנחנו מביאה, זה תיקון לשיטת הבחירות בישראל. את שומעת אותנו. בהחלט. שומעת אותנו. זאת הצלחה. לא צריך להיכנס לכנסת. כנסת לא הפתרון הכי גדול. זה סתם אנשים יושבים, לא עושים כלום. יש בעיה, יש הרבה יותר... חברים, אנחנו... כפי הנראה שאתם לא תהיו בכנסת הקרובה, אבל כל הכבוד על הספורטיביות. אני אהיה בבחירות הבאות. כל הכבוד על הספורטיביות. חברים, תודה רבה שהגעתם לאולפן שלנו. תודה. תודה שהזמנתם. עכשיו אנחנו עוברים לסיפור.